What? שלום לכולם, פה איתי טדי, ואנחנו משחקים במפה של סוסקי בפורטס. טדי, תגיד שלום. שלום. יש כאן נראה לי איזה צ'יטר שרואה אותי שאני בלתי נראה כל שנייה. איזה צ'יטר? אתה בא אליהם, הוא עושה להם בלתי נראה, ואז אתה אומר, איזה צ'יטר. אז בוא תסתכל. אני בא להסתכל, ואז נתערב. בוא נתערב על פרימיום, אתה תעשה לי פרימיום. יאללה, איפה אתה? בוא נראה. אני לא הורג אותך, סתם אני ארוג אותך. איזה צ'יטר? ראיתם את זה חרא? בוא אני אעבוד על המטרה. בוא נקרא אותו. תקנו איך אני קורא אותו, אם אני אצליח פה לראות אותו. שיט, נפלתי למטה. סמה. מה אתה פוקע כאן? איזה דפוק. לא, אני לומד. יש. מה, אין כאן תעסקים? לא, כי המפה הזאת חוסמת נשקים. זה ככה ילד מת. איזה מטומטם זה היה רגע. זה כזה, יש פה איזה אנג'ינר אחד. צ'וקדון! הנה, בבקשה, ראיתם את זה? איך הוא גם ידע שבאתי? כי הוא רואה אותך. בוא אני אעבור אליך ונראה, יאללה? יאללה, בוא תסתכל איך... אני לא יכול לעבור אליך. לא, באמת, אני לא יכול לעבור. איך הוא רואה אותי? ילד מטומטם, סריח. יש פוש. יואו! איזה הריגה. הרגת אותו, ואז הסנטריגן הרג אותך, לא? לא, הרגתי אותו, הרגתי מישהו אחר. מי זה ילד הזה גיא? הוא שוטי גיא. מה לכתוב לו? מה? אוי. מה הילד הזה רוצה ממני? אפילו לא מכיר אותו. שטוב. וואו! יואו! לא, תדי, בבקשה לא. אתה מת. אם הילד הזה לא היה שם... מה זה החרא הזה? what the fuck, מה זה היה? טוב, לא נורא, בוא נמשיך פיקס. זה חרא זה, עסקתי את האססין ואני לא יכול להיות איתו. טוב, בוא נראה. לא, תדי, אתה לא הורס לו. אתה לא הורס לו כלום. כלום אמרתי. כלום. לא, מישהו יורה בי. הוא לקח חיים. הוא פאקינג לקח את החיים. וואי, אני אהרוג אותו, אני אפתח אותו. לא, אני אפתח אותך. אני אפתח כמו כזה. 1000. אין, הילדים האלה יותר מדי חזקים. בוא נראה. טדי, הוא הורג אותך, אבל הוא כזה מעפן. בוא אני עובר אליכם. אני לא יכול. מה תגיד, הבנה גוסון. וואו! מביא פתאום אתה מצליח. זה גיא! איזה רגע. אתה ראית את זה? כן. בוא ילד, אתה מת, מי שזה לא יהיה. איזה צ'יטר! מי? אתה, מה? הוא הורס לי את מה? פעם ראשונה שאני רואה כזה דבר. שחרר זה הורס לי את הדיספנסר. לא, יש, מה תגיד, נשארו לי 2 חיים ואתה לא... אני חי לי בכיף.
לא תיפול פה, נכון? מה? מה? הנה, אני בא להרוס לך את הסנטרי, נמאס לי. אני לא יכול לראות את זה. מתישהו אתה מת. איפה אתה? איפה אתה? בוא, יא חת חרא. יאללה, הסנטרי זה עלה לי כסף. נו, מה שעושה בי? זה קקק, תמות. אני הולך לעשות לך גומבה. תסתכל, גמבה מגיע לך מהשמיים עכשיו. וואו, נגמר תגיד על זה. ראית בזה קוקי מופים. גיא, אני ראיתי שאתה פראי. אני לא. למה להעליב מישהו שהוא לא? לברוח. תגיד, לא אשים לב, נכון? רגע. לא. יש! אני בא להרוס לך, אל תדאג, תדאג. אני רק לא יודע איפה אתה. אתה בטופ. או שאתה שם למעלה. איפה אתה? אתה לא בסמיילי, נכון? איך אפשר לבנות חוצן? בסמיילי. איזה סמיילי? תפרט. כשאתה נכנס אליו, ואז זה מביא אותך מעל כל הספאונים של הכחולים ואחד של האדומים. לא, אני לא שם. הרגו אותי. אני רציתי להיות... הנה. איך אני אוהב להיות עם הנשק הזה? אני לא יודע איפה אתה. די, זה מעצבן אותי. אתה... מה פיצץ אותי הרגע? רגע, פיצצתי את עצמי. וואו! מיילי סיירוס! אני אפילו לא יודע מה זה. יאללה, בוא. לא מאמין. מה אתה רוצה? לא יהיה לי דמג'. בוא נגדי. לא, אני בורח. כן, בוא עכשיו. חכה. מה אני אביא עליך? אני אביא לך סנייפר. שאתה לא תתחיל את הזמן, לא הצלחתי. שתי נובים, שתי עדים באים עליי. שהרגו אותך. שנהגי. איזה מי. איזה חורה. נובים. ובחרה סטייל תדיעו מת כל לא איזה נובים. מה הוא באים לזה? מה זה הילד הזה? חכה, אני עברתי אליך. בוא נראה. עכשיו אני מפרק את כל הילדים האלה. יאללה, גיא ספיי. עכשיו אני דוקר אותו מאחורי הגב. הוא ברח. הנה הוא. תקור אותו, טדי! טוב, אני עכשיו יודע שהוא ילד חרא. חתיכת חרא. הוא בא עם זה, אני יכול לעשות לו גם. חכה, תסתכל מה אני עושה לו. גם אתה חכה יותר.
יאללה בוא, גיא, בוא. איזה פה, אני פה יורה עם סנייפר, מה זה? אני אעשה להם חומוס בה. גם אני בא. חכה, אני בא עם מדי, חכה לי. בוא. אני בא עם מדי. הם באו לספאון! הרגתי אחד. הרגתי עוד ספיי. אין, הם גרועים! מה אתה משחק? תדעי, אני מרפא אותך. לא, אני לא תחילה אני אהבתי אותו, אתה ראית את זה? מה זה, המיניגן הרוסי? תיפול! מה, איפה אתה? רבי עקיבא. די, נפלתי לכלא. בוא לסמיילי כאילו. יואו, שתי הריגות! איזה הריגה נתתי, לא. בכללי אני לא משתמש עם המדי כל כך. בוא נראה. רגע, חכו. what the fuck, למה זה מראה לי את זה ככה? טוב, לא אכפת לי גם. מה? לא! אתה ראית את זה, טדי? הרגתי אותו עם שוטגן. גיא. גיא, מה כבר עשיתי לך? הרגתי אותו. לא, יש איזה אחד שכתב לי גיא. אני יודע, ראיתי. מה כבר עשיתי לו? אין, כל סבב שאני נכנס אליו ככה מתחילים איתי. או אומרים לי, גיא, איזה כיף כל אחד גיא, סתם. תדי, חדי, תתחפש אליך. זה עשי לי את העכבר. גיא, אתה עדיין לא סרטון? כן, כבר 12 דקות. טוב, אז כאן נגמר הסרטון. יאללה, ביי. ביי.